בולונז כרוב. זה נראה כמו פסטה, זה טעים כמו פסטה, אבל זה הרבה יותר משביע. נחמם שמן זית במחבת, נוסיף בצל ושום, וניתן להם להתמזג עד שהם מזהיבים וטעימים. לאחר מכן נכניס את הבשר הטחון, נפורר אותו טוב טוב. אנחנו לא רוצות בשר בחתיכות גדולות מדי. נבשל עוד קצת עד שהבשר משכים, ואז נוסיף את הרסק, הפפריקה, המלח, הפלפל וכוס מים רותחים. יש פה טעמים רציניים. נשאיר את זה להתבשל כ-20 דקות. ועכשיו, החלק המפתיע. נחתוך את הכרוב לרצועות ונוסיף אותו לסיר. נבשל עוד 10 דקות. וזהו, המנה מוכנה. אמנם אין כאן פסטה, אבל האמת, מי צריך אותה כשיש את זה? תעשו את זה, תטעמו ותגידו לו איך יצא. מבטיחה שתאהבו.